שתעשה אינטגרציה חדשה בין הכי טוב שיש לנו, הלימוד והתפילה והאמונה והמוסר המונותאיסטי, לבין העוצמה והיופי של העולם הרומאי, האימפריה, הכוח של מה שאפשר היום ללמוד מהעולם. הוא מייצר עולם חדש. מאוד מפתיע שאת אומרת תל אביב, זה בעצם יבנה וחכמיה, ואני מסתובב את תל אביב, ובאמת יש איזה קונטרסט מאוד חזק. בין ה... שלב תל אביב? לא, בתוך תל אביב עצמה. זאת אומרת, בין המסחריות, בין ה... אפשר לומר, המיניות המוחצנת של תל אביב, הבינלאומיות שלה, הניסיון שלה להידמות לעולם המערבי בעצם, לבין באמת איים קטנים כמו שלך, כמו באלמה, כמו בינה, כמו במקומות אחרים, שבעצם מנסים לייצר מתוך החולות האלה תרבות יהודית ישראלית מתחדשת. אני טוענת... אני שואל, הכוחות פה לא שווים. אני טוענת שרק בתוך אנרגיה כזאת אפשר באמת לעשות תרבות חדשה. קודם כל אני מאוד אוהבת את ירושלים, אנחנו לא בדרבי בין ירושלים ותל אביב. אבל העוצמה, כדי לראות טוב, כדי שהעיניים יהיו פקוחות לתל אביב, צריך לראות באופן ענייני או תיאורי באמת את ההיכל הזה של הקניות שבתוכו אנחנו עומדים. שיש גם לא מקום. אני לא מתה על זה, אני לא הייתי רוצה שבשבת זה מה שאנשים יעשו. אני אישית זאת לא הבחירה שלי. אבל זה לא היכל הרוע. בתוך ההקשר של המשחק של תל אביב, עם יפן, עם ברלין, עם ניו יורק, עם אלכסנדריה, בתוך ההקשר הזה יהודים יכולים להביא את הכי טוב שיש להם, ולנסות לתרגם אותו כמו שרמב"ם עשה עם אריסטו, כמו שרבי רבי חולן בן זכאי עושה עם רומא. מוכרחים, לא מוכרחים. זה לא מוכרחים, יש חשק יהודי להביע את עצמך באופן אותנטי, בתוך ההקשר הכי מתוחכם, עדכני, מעניין שקיים היום בחוץ. מה אומרים היום בפילוסופיה? מה אומרים היום בביקורת תרבות? מה קוראים היום בספרות? אני רוצה לדעת את זה, ובתוך זה מה שמנסים לעשות באלמה. להבין את הטקסטים הקלאסיים שלנו, מקרא, משנה, תלמוד וקבלה וחסידות, בתוך ההקשר של איך קוראים היום בצרפת, בארצות הברית, בברלין, איך מבינים היום יצירה, אומנות, פילוסופיה. והדבר הזה שם אותנו במקום לא נוסטלגי, ולא הו-הו, כמה יפה הוא עברנו, אלא מאתגר אותנו היום גם לאיים של נורמליות. אז את אופטימית בעצם. כשאת מסתכלת על התמונה שמצטיירת לך מתל אביב, את אופטימית? את רואה את תל אביב לוקחת אותנו למקום טוב, למקום... תל אביב היא לוקחת אותנו, למקום שאדם חפץ רגב מוליכות אותו. תל אביב היא לא דבר אחד שמראה לנו. תל אביב הזאת שפרוסה לנו, אני רואה את הים, את הרחוב שאנחנו רגילים ללכת בבוקר, את רידינג, שהופך להיות אזור של תערוכות, את גן החשמל, אתה יודע, רואים פה כל מיני דברים, ורואים את הבניינים ה... לא יודעת מה להגיד, למה בן אדם רוצה לגור בדבר הזה? אני חושב שבן אדם רוצה לגור בדבר הזה, כי הוא רוצה, הוא לא רוצה לחיות למטה, או כמו כולם, יש לו איזו תחושה שאם הוא יחיה גבוה, אז הוא... אני בהחלט רואה פה איזה סוג של מגדל בבל, איזה סוג של ליבריס. נוראי, וגם אני לא יכולה להבין למה יותר טוב, כאילו יש לך כלב, למה לגור גבוה, אתה יכול לתת לך אותה נמוך, יותר נעים נמוך. אבל אני רוצה להחזיר אותך לסקאלה. תל אביב היא לא סמל, היא עיר שהיא מסכת של המון דברים, היא מאפשרת בעולמות שאני מכירה, באמת בבינה ובשכונות, בצופים, אתה יודע, יש כאן ילדים שעכשיו, כל מי שעכשיו רואה טלוויזיה, יש ילדים שעכשיו בנו את מחנות הקיץ. הם יושבים לילות ובונים בגפורים האלה, ואחר כך באמת לילות, לילות חודשים. בחוץ עכשיו הם נמצאים ביערות ובונים מבוסים ומסנדות. בניינים שלא יאומנו, שירדו בשבוע הבא ועוד פעם יתפרקו. זה מקסים, זה מקסים. זה גם עבודה חינוכית מדהימה. זה גם פרויקטים יומרניים מקסימים שמתגלגלים לעצמם. הילדים האלה זה אוצר, וזה תל אביבי. זאת אומרת, אני לא חושבת שתל אביב היא סמל וירושלים היא סמל. בתוך, אני מאמינה שהיהדות היום פורחת בתוך ההקשר הכללי. אתה לא יכול להיות רק תלמיד חכם של העולם הסגור. ולאן זה לוקח אותנו? אני מתכוון, אנחנו במסורת היהודית שאת עוסקת בה כל כך הרבה, בעצם הציבו לנו איזושהי סקאלה. אין כזה דבר נורמליות, כמו שאלף בית יהושע למשל מנסה... או אלי מוהר, זכרו לברכה. חוויה עירונית נורמלית, לשבת על ספסל, אין דבר כזה, אין דבר כזה. או שאתה בחורבן,
או שאוטוטו המשיח מגיע. אי אפשר לחיות במשהו אחר. אז קודם כל לא נכון. יש כאלה טיפוסים, אני חושבת שהטיפוסים שבוחרים את תל אביב אומרים, יש גם באמצע כמה דקות שאתה מביא לחם, אוכל עם גבינה לבנה, אתה מבסוט מהחיים, הוא מסתכל על הילד שלך עם הסנדות ואומר, וואלה, ילד מדהים. אז את בנורמליות? הגאולה אצלך זה הנורמליות? אני חושבת שאיפה היהדות היום זה להיות בן אדם. להיות בן אדם ולנסות לנהל מרחב ציבורי הוגן ושלם, שמדבר על כשרות, גם על כשרות של תרנגולות שכן יראו לפעמים חושך ויהיה להם על מה לעמוד, ושחיטה כשרה ופועלים זרים שיש להם שכר מינימום, ולהיות בן אדם ולעמוד מול כיבוש שהורג אותנו. הדברים האלה הם השאלות המוסריות. כי מוסר זה הסיפור היהודי. לאן מדינת ישראל הולכת? בואי נעזוב שנייה תל אביב וזה. מדינת ישראל כמדינה. מדינת ישראל, כמו שקפקא פעם כתב על גן עדן, שכל הזמן אנחנו נכנסים, כל מה אנחנו מגורשים. מדינת ישראל כל הזמן בירושלים במצור, שורפת את המחסנים, כל הזמן מתה וקמה מחדש ביבנה. ועוד פעם נכנסת לקנאות הזאת שמטריפה אותנו, ועוד פעם יוצאת לבנות את יבנה. אני חושבת שהכל פתוח. כלומר, הרי אנחנו עושים מילואים כל שנה בתשעה באב, עושים תוכנית טלוויזיה. ותמיד שואלים, האומנם חורבן בית שלישי? עוד לא. יש סיכוי באמת לגאולה, אבל גאולה בדרך הטבע. גאולה של חיים טובים, של לימוד ושל יצירה, של מפגש בין כאן לבין העולם. איים של גאולה. יש, איים של גאולה. תודה רות קלדרון. תודה לך, אדוני. פרופסור חביבה פדיה, מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, את חוקרת של קבלה, של תרבות יהודית, עוסקת הרבה במשמעויות של חורבן, של גאולה, של משיחיות, גם משוררת, עוסקת גם הרבה בהווה. מה זה חורבן בעינייך? חורבן בשבילי זה שתי הרגשות בולטות של, קודם כל, התרוקנות. חורבן בעברית חרבה. זה גם המילה לנהר שיבש ונחרב. אז בעצם קודם כל הרגשה של כאילו התרוקנות מוחלטת, הגעה לנקודת האפס. והדבר השני זה... כן, יובש, יובש עצום, ריקות. הדבר השני, חוסר אוריינטציה. חוסר אוריינטציה. הדברים קשורים בזה. חורבן זה למעשה גם כן אתה לא מבין מאיפה ולאן ולמה. זה כמובן קשור לתחושה של ההתרוקנות, של חיסול המשאבים וכו'. זה שתי דברים מאוד שקשורים ביניהם. זה מעניין. את אומרת, חיסול המשאבים. זאת אומרת, אם אנחנו מבקשים למשל להבין מה זה חורבן של תרבות, כן. אז מה המשמעות של זה? המשמעות היא שאנחנו בעצם, יכול להיות שבמו ידינו ובדרכים כאלה או אחרות, גרמנו להתרוקנות הזאת, אבל עכשיו אנחנו מתעמתים עם המשמעות של מה שעשינו. אז מה יהיה גאולה? מה, איך תראה גאולה בעינייך? את כתבת מאמר מאוד יפה על תפיסות של גאולה, כן? תפיסות של גאולה, גם בטקסטים מהתנ"ך וגם יותר מאוחרים. ואחד הדברים היפים שאת מציבה שם את תיאור של גאולה שבא מהנביאים של מים שיוצאים, שזה בדיוק ההפך להתייבשות הזו, להתרוקנות. יוצאים מים מהר הבית, מבית קודש הקודשים, ומתחילים לזרום לעבר ים המלח וממתיקים אותו, ובדרך כבר כל מדבר יהודה הופך להיות פרדסים ובוסטנים. אז מה זה באמת הגאולה בעינייך? איך נראית גאולה? משיח על חמור לבן? מה, איך זה נראה? קודם כל, אם התחלת בדימוי של המים, אז המים כאן הם כאפקט של טוהרה, של החלה, ולא של כפרה, שהיא כל הזמן התעסקות בדיסקורס של קורבניות ודם ולהחזיר לא עין, מהמקום עין של... תחת עין וגם מחיקה. כפרה היא מחיקה. לא שהיא לא חשובה, אבל התוארה והמים, כמו שירודים גם לטבול, זה מייצר סוג של החלה. ולידה של מחדש. כן, והחלה של הזולת. הדבר השני, המשיחיות. המשיחיות גם היא מתחילה מהמשיחיות הפנימית. זאת אומרת, לא להתעסק רק בשאלה של המשיחיות במרחב ובחיצוניות, אלא בעצם לחזור גם לעמדה החסידית, שבעצם קודם, כל אדם הוא קודם כל המשיח של עצמו. ההתעסקות בלידה של הפנימי ובלידה של העצמיות כבסיס גם למשהו שמאזן קצת את ההתקוטטויות המרחביות. שנית, אם יושבים פה במקום כל כך גבוה, אז בעצם אולי בעצם איזה מרחב מדומיין, רוחני, משהו כמו מעין ירושלים של מעלה או ישראל של מעלה, לא תחליק לקרוא לו, שבעצם במקום הזה כולנו יכולים כן איכשהו לתקשר, לקבל, לחבק,
להבין, להכיל את כל האופציות שמתקיימות ביהדות, מחילוניות ועד חרדיות, ובעצם להיות במקום מעל ומעבר לפוליטי, למדיני ולרגעי. ואז להקרין מחדש על המקום והזמן הזה. גאולה הייתם סוג מסוים לדעתי של שיווי משקל,